זה עבודה נמאסת. הרי הלב זה הכלי שאתה מגיש לקדוש ברוך הוא, אחרונה לבבא. אפשר להגיש לקדוש ברוך הוא תפילה עם לב מלא טרוניות וקפדות וכעסים. גם ברכת מזון, הקדוש ברוך הוא לא יכול לקבל צלחת מלוכלכת בפוץ, בוא נגיד ככה. אתה יכול להביא למלך את המאכל הכי משובח, הכי מעולה, ולתון את זה בצלחת מלוכלכת. המלך ימאס בזה. הכלי ההגשה לקדוש ברוך הוא זה הלב שלנו. והלבבות ישבחוך. השבח של הקדוש ברוך הוא מגיע מהלב שלנו. טהרת הלב שלנו. לכן אומר בעל הנוער אלימלך, ואלימלך מג'יימס, איך אדם ידע אם הוא בנסיקה לקדוש ברוך הוא ובנסיגה? איך אדם יכול לדעת? קמת הבוקר, נו איך הייתי היום, תגיד, ריבונו של עולם, עבדתי אותך, כל פעם עבדתי אותך. השתדלתי, אבל לא יודע, סליחה, הייתי למעלה או הייתי לרדת למטה. אומר הנועם אלימלך, שיראה בעצמו. אם מתגבר בו הרצון והחמלה להטיב לזולתו, לרעיו, לסובבים אותו, תנו לאלה שלא נחמדים איתו. שומע שלקרוב שיש בזה בעיה. הבת שלה בגלום לאיזה משהו לא בסדר. הוא לא אומר השם ירחם את זה, הוא שואל שלו גם מזכיר. כמה מצוות במשך היום שעושות אותה, אני מנדב אותה למעון, אז רוצה את זה. אל תגיד את המצוות. שהיא תזכה בה. אפשרי. נותן צדקה, הוא לא אומר לפעול. זוכר? יש זכות, יש אפשרות. מעביר זכויות. עכשיו גורמת, ברא מזכה הבא, מזכה את האבא, זה לא הרבה. בן זה הכי טוב. הרב, אני מכיר מישהו, שמעתי במקום ראשון, שהוא היה איזה עובד ערבי, אמר לו בוא אני מוכר לך את כל העבירות, תחתום. חתם, ואחרי שבוע הערבי הזה מת. יש דבר כזה בכף החיים. כף החיים הקשיב במישהו בעבדן הסומך, אם אדם חולי אנוש. אז הוא אומר כף החיים בשם עבדן הסומך, רבו של בן איש חי, ויקח נוכרי, ויגיד לו תקנה ממני את החולי הזה. וייתן לו כסף. מי לא יכול לדבר? מי? החולי. אחד ממישהו במכרים שלו. אחד במכרים שלו. ואין לו תקנה את החולי הזה. ערבי לא קורא בשביל כסף, הוא חי בזה. ככה אומר בעבדן הסומך. אם זה עוזר, אנחנו בעמוד של האדם זה גם כבר לא עוזר. אם זה לא עוזר, אבל זה חלק מהסגולות שהרבותינו מנו לנו כדי לנצל מגזירה קשה. בכל אופן. אז אומר הנועם אלימלך, אם אישה רוצה לראות, אני היום עבדתי, התקדמתי לשם או שנסוקתי מהשם. הייתי לכיוון מטה או כיוון מטה. תראי היום היה לך יותר חשק לתת לילדים, ויותר לפרק את בעלך, יותר לטפל בבית, ושאמר די, נמאס לי לא מהילדים, נמאס לי מהבעל, נמאס לי. כך אומר הנועם אלימלך, אם אתה מרגיש שאתה כבר לא רוצה להעניק לאחרים, אתה לא רוצה לסחור את הבעיות של האחרים, אז תדע לך אתה בנסיקה למטה. אבל אם אתה מרגיש להתגבר בך רצון, אני לא עושה מספיק למען המשפחה, אני לא עושה מספיק למען הילדים, אני לא עושה מספיק למען האנשים, למען החברים, למען העובדים בבעייתי בעבודה, אני לא מספיק נותן יד לשותף שלי. הוא אומר, תדע לך אתה מעלה. אתה נמצא מעלה. וזה מבחן שכל זה אנחנו צריכים לעשות. איזה רגש מתגבר בך. אחרי כותב רבי יהודה חסיד, בספר חסידים, ולפעמים אדם אומר, זה אדם עם מחלה קשה. גם קרוב שלו גם. וזו צערה שיש לו, נפל באיזה חור, הוא הסתבך באיזשהו עסק. ואתה מתפלא עליו, התפילה לא עוזרת. הוא ממשיך להסתבך, הוא מסתבך יותר. אז אומר רבי יהודה חסיד, אני קורא לכם לשנות. אם יתפעל אדם על חברו, והתחנן עליו, ואף על פי שלא עי, לא עי. כשיבוא הוא או זרעו לאותו צער, הקדוש ברוך הוא זוכר מה שעשה לחברו, וכשנעשה לו זה הוא מושיע. הקדוש ברוך הוא אומר, התפילה שלך עכשיו זה לא בשבילו. אני הראיתי לך את זה כי אתה צריך את התפילה הזאת. יום יבוא במסלול שלך זה אתה צריך לעבור משהו כזה, אתה או הילדים שלך. הוא זרעו. אז כשאדם רואה איזה סבל אצל מישהו, לא סתם יראו לך את הסבל הזה.
תפלל על זה. אם זה עזר לו, אשריך. קיימת ואהבת לרעך כמוך. אם זה לא עזר לו, אומר הקדוש ברוך הוא רבי יהודה החסיד, אתה צריך את זה. יום יבוא אתה תצטרך את זה. וכשאתה תגיע לבעיה הזאת, השם יוציא אותך ממנה בזכות התפילות שהתפללת על ההוא. על ההוא שהוא היה צריך את התפילות. ותבינו כמה הקדוש ברוך הוא מודד את האדם בנסיעה בעולים אחרים. או איזה קרוב משפחה חולה, איזה מישהו לא בסדר. הוא לא אומר השם ירחם, קורא לו קצת טיולים. הוא ממש בתפילות הוא מרגיש שזה משהו אישי שלו. משהו אישי שלו. עושה צדקות למענו, עושה חסדים למענו. אנחנו מסתכלים על רבי לוי יצחק ברדיצ'ה. פעם הוא ניגש לבקר חולה, בא לקדושת הלוי קוראים. הוא ראה את החולה והתענח בבכי, מדוכדך, ממורמר. אסור, חולה מדוכדך זה לא מינן. איך אומר הגאון מווילנה? רוח נכרעה, מי יאכל שרד. אם חולה יש לו רוח נכרעה, אין סיכוי שיצא ממחלה, לא משנה. אפילו מחלה קלה הוא כתוב. השם ישמור. אם חולה נופל לדיכאון, ובלמות, הוא גמור. הוא גמור. הפוך הוא אומר. מה יש לו רוח שמחה, כל מחלה הוא ינצח. אם האדם מצליח לשמח את הרוח שלו, אומר הגאון מווילנה שום מחלות תכריע אותה. הגוף ירפא את עצמו. לא צריך עזרה ממנו בחוץ. השאלה אם השמחה תתגבר בו באמת. אז רבי לוי יצחק הגיע יום אחד לאיזה מישהו. ראה אותו מדוכדך, ממורמר, מה אתה כך בוכה? אמר לו הרב, עבדתי כל החיים על העולם הזה ואין לי. וגם העולם הבא לא השקעת כמעט כלום. כמעט כלום. על זה אני מדוכדך. על זה אני מורמר. עוד מעט אני הולך לעולם הבא, כלום אין לי. אז רבי לוי יצחק במקום מוציא נייר, צבעית, ושם לו, אני לוי יצחק בן שרה, מקנה לך את כל העולם הבא שלי, בקניין גמור, בלי שאי אפשר להתחלק, וחתומים עליו שתי עדים. הוא יודע, זה העולם הבא שגדול לדור. רבי לוי יצחק מימיו לא ראה רע על יהודי, מימיו לא ראה רע על יהודי. היה איזה תלמיד חכם בדור שלו, 70 שנה היה תלמיד חכם, בגיל 70 פרש לבינות. יצא למשכילים. אז כולם דיברו עליו, תראה, מה זה? היה רמאי 70 שנה. אמר רבי לוי יצחק, 70 שנה הוא נלחם ליצר רע שלו, ניצח אותו. בגיל 70 הוא נכנע. בגיל 70 הוא לא היה לו כוח. אף פעם הוא לא ראה רע יודע את זה. לא רע. היה לו עולם הבא ענק. ענק. אמר לו הבן שלו הבא. מוכרים נכסים, מוכרים בתים. עולם הבא לא מוכרים. איך אתה עושה דבר כזה? אמר לו הרב, תדע לך, כשמחרתי לו את העולם הבא שלי, קיבלתי עולם הבא כפול ממה שהיה לפני המחירה. שימחתי יהודי. שימחתי יהודי חולה. אתה יודע מה זה לשמח יהודי חולה? רוב התורה, לשמח ליבות בני אדם. לקחתי יהודי ממורמר מדוכדך חולה ושימחתי אותו. כל העולם הבא שהיה לי שנתתי אותו, קיבלתי כפול ממנו. ההסתכלות שלהם. אני יכול להרים מישהו. אני יכול לשמח מישהו. כל אחד מרגיש את זה. מישהו נותן לו איזה מילה טובה, למה הוא רבותינו? המלביש שיניים לחברו יותר מחיה כוס חלב. הרב וולבי אומר, תינוק בוכה, איך מרגיעים אותו? בקבוק חלב. נרגע. ואיך האדם נרגע? מישהו מלביש לו שיניים. מישהו מחייך. מאיר לו פנים, נרגע. הרוח המשתוללת בו, הנפש הסוערת שלו נרגעת. תראה, אדם אין לי פנים. אדם חייך אליי. יראו אותי בסדר פנים יפות. לא אמרו סתם רבותינו, המפייסו בדברים, נתבהר ב-11 ברחוב. מה זה מפייסו בדברים? אתה יודע איזה שבעה, אתה לא יכול לעזור לו, זה גדול עליך, הוא הסתבך עם מס הכנסה, אתה לא יכול לעזור לו. אז אתה יכול לתת לו כמה מילות עדות, תראה, אנשים היו במקומות האלה ויצאו מזה ועלו בחזרה, ואל תדאג, אתה אדם מחושב, יש לך זכויות ויש לך הורים, אנחנו תומכים בך. גמרא אומרת, תראה בספר ישעיהו הברכות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאדם, שנקרא עליו בלשון הנביא, ונפש נענה תשביע. נפש מעונית,
הרבית אותו קצת, הסבחת אותו קצת. הוא אומר עליו הנביא, אז יבקע כך אורך, רוחתך מהרה תצמח. תראה האור שלך יראו פתאום כמו שחר אתה. והיית כגן רבי, אשר לא יחזבו ממר. איזה ברכות. אין את זה בשום מקום בתורה לברך. אין את זה ברכות כאלה. אף רב פעם לא נתן למישהו. אף רב לא נתן פעם לאף מישהו. מה עשית בסך הכל? אשתך הייתה מדוכדכת בלילה, באת ראית אותה ככה ממורמרת, רבה עם אחותה. ואמרת, המשפחה הזאת כל הזמן רבים, הלכת לישון. נתת מילה טובה, חיית אותה. ואתה יחידה להשתיות, ככה זה החיים, גם אני לא מתקוטט לפעמים. אחר כך אנחנו פייסים, מה זה חיים ככה? עוברים את זה. אומרת על זה התורה, נפש נענה תשביח, נפש נעונה. או את הבן שלך גם, אתה מורמר מהחיים, חברים שלו לא אוהבים אותו, רבים איתו. אבל אתה אשם, אתה לא בסדר, אתה לא להתנהג. יכול להבין אותו. אני יודע לי, גם אני הייתי בגיל שלך, קיבלתי הרבה מקום מהחברים. עוברים את זה בחיים. בואו נהנה משהו חיים, בואו חבור קורא. אומרת התורה מתברך ב-11 ברכות. 11 ברכות. ואיזה ברכות תקראו בנביא ישעיהו נגיד באיזה ברכות? אני אגיד לכם, אני יכול לומר את זה בתורה. לכן אומר הקדוש החפץ חיים, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוא עשה לך רע, אתה לא שונא סתם בן אדם. אתה לא מזוכר, סתם לסתום מישהו. עשה לך רע, תסיר את זה מהלב מהר. תסיר את זה מהלב ואתה מסתבך. הוא היה רשע לדקה אחת, אתה יכול להיות רשע ל5 שנים. הוא פגע בך, אתה היית צדיק ל5 דקות, לא ענית לו. הנעלמים אינם עולבים, שורים חלפתם אינם בשבילים, לא ענית. אבל 5 שנים אתה סוחר אותו בלב. אלוהים משלם, לא ענית. אומר החפץ חיים, היצר הרע עבד עליך. היה עדיף שתענה לו ותריב איתו. ולא תזכור אותו בלב 5 שנים. יש אדם סוחר על אבא שלו שנים בנו. אבא שלי לכולם נתן, לי לא נתן. לכולם הוא עזר, לכולם לא עזר. יש אנשים סוחרים על אנשים שלהם. אישה סוחרת על בעל לפעמים 30 שנה. 30 שנה אני פגשת אנשים כאלה. לפני שהתחתן לפני 30 שנה, לא ככה אמר. 30 שנה את מורדת בקדוש ברוך הוא. הלב שלך לא נקי 30 שנה. 30 שנה את סוחפת את זה בלב. איזה עמול חמור זה. לא הקפידה התורה אלא מסתמה בלב. כשמשהו נתקע בלב זה יוצר סתימה. תדעו לכם, הצהרת עורקים וסתימות עורקים זה לא בא מהשומן טרנס. זה מחזה. זה מגיע רק מדבר אחד. הלב שנתקע עם עוד דברים. לא הנחש ממית, החייט ממית. הגיע אצלנו לשכונה מנכ"ל מכבי, הוא בא לפתוח קופה חדשה. אז אמרתי לו, מתי תתחילו להסביר לאנשים שהנהגה רעה, כשאדם מתנהג לא נכון, סופה להביא לידי מכאובים וחולאים קשים, ככה כותב על משהו. כשאדם מתנהג לא נכון, זה הורס את הגוף שלך. הגוף שלך נהרס. כמו שאמרו רבותינו, כל הכועס, כל מיני גיהינום נותנים בו, וגמרא אומרת בר מינן נופל למחלות קשות. אמר לי, זה לא בקונבנציונלי, זה לא ברפואה הקונבנציונלית, אני לא יכול להגיד את זה לאנשים. אבל תדעו לכם, היינו משכנעים את העם. שהחולאים זה לא מהגורמים הטבעיים. רק סיבות, יש לזה שורש. השורש זה הנהגות הלא נכונות. אנשים מתנהגים, אנשים סוחרים בלב. אתה סוחר בלב, אתה יוצר סתימה בלב. אז מחר אדם נקרא שם. אבל אם אתה מזרים. איך אומר רב הקדוש מברסלב? אומר רב הקדוש מברסלב, כשפגעו בך ולא עלית, אז יש דם רע בחלב השמאלי של הלב. והדם הזה נשפך לך עכשיו. הדם הזה הוא מביא בקטריות מחולאים לאדם. והוא נשפך לך הדם הזה. עשה לך טובה גדולה מאוד האדם הזה. ונקרא כל המלבין בעיני חברו בראים כאילו שופך דמים. הוא שפך לך את הדם הרע הזה. אתה תקבל את זה? תהיה בריא. אני לא תסוחר עליו מלא. ככה הוא אמר לי, ככה הוא עשה לי. אני לא מוכן לו, אני לא סולח לו, יש צדק בעולם. אני לא מוכן לזה.
חבל, אומר חפץ חיים, אתה מפסיד. לא הקפידה התורה אלא מסתמה בלב. לא תשנא את אחיך. לא, אני לא שונא אותו, אתה לא רוצה לדבר איתו. אומר חיים זה שנאה. כל שאתה לא נהיה כאח אליו, אתה לא מרגיש אחיך זה. אומר חיים, מה אתה אומר? לא תשנא את אחיך. ובמילא זה לא רק פוגם במצווה המקומית הזאת, זה פוגם בכל עבודת השם. כל עבודת השם שלך יהיה פה מצווה. כל צלחת מאכל שתגיד לקדוש ברוך הוא, יהיה בה לפלוך של פוץ. יהיה בה לפלוך של פוץ. אבל האדם פגע בי, אי אפשר להתקרב לזה. חוזרים ליסוד הראשוני שלנו. השם עשה, עושה ויעשה לכל המעשה. כולם שלוחי דיר רחמנא ליצלן. כולם שליחים של השם. השבוע יצבה אצלי אישה, אני אומר לכם את האמת, אני פעם ראשונה הבנתי מה זה חז"ל שאומרים בזכות נשים צדקנים ונגאלו ישראל. שבוע שעבר הבנתי. שבוע לידי אישה עם בעלה, אישה ירד שמיים חרדית ממודיעין, ובעלה, בחור שהיה תמיד חכם, שוחט, מסכן ירד מהדת, הגיע למקומות הכי מטורפים שיש. ומצא לו איזה גרושה מנתניה, שם שמו, יש לו 5 ילדים. אחרי ליל הסדר עזב את אשתו, נסע איתה לחוץ לארץ, ואומר לי הרב, מיליתי סירים של דמעות. כל הסירים של פסח מיליתי דמעות, היא אומרת. במקום לאכול בפסח, וליל הסדר, נחתי יד דמעות. השקע מרורים, נגבה לי לענה, תמיד ליל פסח, זה צוות 9 באב. ככה תמיד בהלכה. ליל 9 באב, ליל פסח. היא אומרת האישה הזאת, נו, מה את חושבת לעשות? גרש, מה את צריכה מהם? גירושים, מצוד, מה? אני רוצה שתחזיר לבן גם אותה. זה מה זאת? הוא אדם טוב, הוא מסכן, הוא נפל בסתירה אחרה. הוא נפל בעת צרה. אני לא רוצה לעשות אותה. אני רוצה שתחזיר אותה לבותה. זימנתי אותה בצפיל, יש לו מעניין. הם הגיעו 2 ערב. היא אומרת, הרב, קניתי לו שעון ב-700 שקל, המייעדת קנתה לו משהו ב-1,400 צנית. מה שאני קונה, היא קונה יותר. והוא יושב לידי, והוא יושב שם. אבל למה אתה עושה את זה? מה אני אעשה? נפלתי בסתרה אחת, דרכו התפטר בזה. והאישה הזאת מחפשת, הוא מתעקסת כל מיני עצות, איך אני עוזר לך? איך אני עוזר לך? מה זה, תראי לך? את נמצאת הכי קרובה לקדוש ברוך הוא שיכול לבעלה. בן אדם, כמו אומרת האישה מתקנא לה בערך חברתה. כשאישה רואה שבעלה מסתכל רק על מישהו אחר, זה קנאה, זה קשה כשאול קנאה. זה כמו שהכנסת אותו למדור שלי בגיהנום. חמור רבותינו. האישה הזאת יושבת ודנה איתו למה היא קנתה לו מתנה, תראה כמה יש. היא מחפשת כל מיני עצות ואיך נעזור לו, ואיך נביא אותו לשומרי תורה, ואיך נחזיר אותו לדרך התורה, אז אתה עשית את בכל נרות שבת שלך תברכי אותי. בנרות שבת תזכיר את השם. הבנתי באמת מה זה שאמרו אבותינו, נשים צדקניות. אני לא מסוגלת לסלוח לה, היא פגעה בי, היא אומרת לאישה. בואי תראי מה זה סבל. בואי תראי מה זה סבל, אנשים מוכנים לסבול למען השם. אחותי אמרה לי ככה, אני לבר מצווה שלה לא הולך, אני לחתונת הלוף. זה סבל? בואי תראי מה זה סבל. בואי תראי מה זה סבל. תראי מה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לאדם. ריבונו של עולם, זה מה שאתה עשית. זה מה שאתה הבאת לי. זה אבא שלי, אני אחכה לו שהוא ישתנה. אני אחכה לו שיחזור למוטב. באמת, האדם התחיל לבוא שיעורי תורה, התחיל, העולם נכנס לגדל בתורה, התחיל לעשות קצת לאט לאט. זה פשט התורה. אני רוצה לב נקי, אומר. אני רוצה לב נקי אפילו בסיפור כזה. אפילו בסיפור כזה, אומר לשבוך. כן, אומר הקדוש החפץ חיים, שלא יטעה אותך יצר הרע. שיהיה צדיק לשתי דרכות ורשע ל5 שנים. בשלוש בחפץ חיים ונקרא לך. כל העבירות אינו מצוי אצל אדם שיעבור עליהם לכל רגע ורגע. אומר אין שום עבירה בתורה שאדם מסוגל לעבור את העבירה הזו בכל שנייה בחיים. קח את העבירה הכי קושת, העבירות הכי קשה.
אכילת נבלות, טרפות. הוא אוכל סתם, ועכשיו הוא לא אוכל. אבל יש עבירה אחת שכל בן אדם יכול לעבור אותה בלי סוף. בלי סוף. עבירה מהתורה. אומר לך, צריכה איזה עבירה? ככה זה בלב על מישהו. כועס על המעביד, כועס על אחיו, כועס על השכן, כועס על השטחן ששודף לו את האישה הזאת. כעס, אנשים אומרים לשחוק כעסים בלב. אז אומר החפץ חיים, בכל העבירות האלו מצוי אצל אדם שעובר עליהם בכל רגע ורגע. אבל בעוון זה של כעס על חברו עובר האדם בכל רגע ורגע. בזמן שהתעוררת השנאה בינינו. כל שנייה ושנייה מתקתק לך עוון מהתורה. עוון מהתורה. מה אני אעשה אוקיי פגע? שוב, כמו שאני אוהב אותך. אם ביקשת לאהוב את חברך, הווה נושא ונותן בטובתו. תתחיל לדבר על דברים טובים, תראה אותו באור החיובי, תתחיל להעניק לו. תראה שזה יזוז לך. תראה שזה יזוז לך. אז זה יצא לך. מכירים תמיד חכם לך את ירושלים, קוראים לו רבי יעקב עקיף, מכירים אותו. שמעתם עליו? הוא פרוש מהעולם. הוא בית השם כמו שעבדו בדורות ל100 שנה, ממש. במינימום של המינימום נצלח לה. וסיפר לי הנהג שיום אחד הם נכנסו לאחד הישיבות במלוק. וראש הישיבה לא מצא חן בעיניו הדרך שהוא הולך. אבל הוא צעק לו לפני כולם, תוציאו אותה בצורה. הוא משוגעים כמוהם, זה הדרך העולת השם שלו. פגיעה קשה מאוד באדם, אפילו לא תמיד חכם, אבל באדם זה פגיעה קשה. ראש הישיבה זה טעה כזה. הוא אומר לי הנהג שלו, כל יום שישי שולח אותי עם כסף לאשתו של אותו תלמיד חכם של ראש הישיבה. שכדי לעצור קשר. ושלא יגיד להם במס. היה קונה לה כל יום שישי וסוחר לה כזה קורונה כזה. אז הוא שאל אותו פעם, מה אתה עושה את זה? הוא לא עני. הוא אמרתי חייב להוכיח לעצמי שיצא לי הכעס והקפדה מהגר. אז להוציא את הכעס והקפדה אפשר כמעט המתאים בבן. רק אם אתה מתאים. יכול להיות שהוא באמת עשה מעשה לא טוב. חד פעם. אבל אם אני סוחב עליו עכשיו כמה שנים, כן, אני מסובך אצל זה. אם הוא עשה עוון אחד, אני עושה עבירות בלי סוף עכשיו. אתם מבינים מה זה רבותיי? השם רוצה לבבות נקיים. השם רוצה לבבות טהורים. רחמנא ליבא בעי, לב טהור וירא לי אלוהים. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. כל המצוות האיברים, הנטילת ידיים, והתפילין, והציצים, והפסח, למטרה אחת ובכל הלבבות, לטהר את הלבבות, שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות. המטרה זה לא שתטול ידיים, המטרה זה שתדכא את הלב. נטילת ידיים משפיעה על הלב. היא משפיעה על הלב. היא תביא אותך לאיזשהו מצב כזה בחיים, שגם יזרקו אותך לבור, תגיד, לא אתם שלכם. לא אתה. זה לא אתה. תזכרו, אין הקדוש ברוך הוא מביא ניסיון לאדם שלא יכול לעבוד. שלא מפיל עליך איזשהו תיק שאתה לא יכול לעבוד. אין דבר כזה. השם יודע את היכולות שלך. הוא יודע מה היכולות של אשתך, מה היכולות של הבת שלך שביטלו לשיתוף, או של הבן שלך שביטלו לו את החתונה שבוע לפני, והשם כבר רוצה שלא תקפיד על כלום בלב. כלום בלב, לב נקי. הייתי צריך לעבור את המסלול הזה, זה נקבע לי משפטים בראשית, וזהו זה. מי השם? אין השם, אני השם. בשלי הצער הזה. למה אחת נפלה? למה השותף, תראה לו בא, יום. אני השם. העוונות שלי, הרסו את החנות. אין השם, אני השם. אני השם. זה דרישת התורה גם. לכן כתוב בזוהר הקדוש, שהיו מגיעים החברים של רבי שמעון בר יוחאי לפרשה הזאת, אמרו חגאים והם שמחים. אומר, תראה מה התורה, אני יכולה להביא אותה.
יד התורה יכולה להביא את האדם. באיזה מצבים, באיזה מקומות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. סדרה אחרא אומר לאדם, תראה הוא פגע בך, בוא תפרק את הזעם שלך עליו, תחלה בו את כעסך. ואז יוטב לך. אז אתה תירגע, תוציא מהלב, תוציא מהלב, תתפרק. זה סדרה אחרא אומר לאדם. צריך להאמין דבר אחד, שסדרה אחרא אף פעם לא תביא לך דבר טוב. סדרה אחרא אומר, אז לא רק קדוש, כל מי שרצח עליה, מכה את האדם שרצח. אדם שרצח עליה, השם אוהב אותו, מהאהבה אני אוהב, הוא שאחריי ימצאוני. אדם שרצח עליה סדרה אחרא, הוא חושב אני אמצא איזושהי הנאה, אני אמצא איזה תענוג, איזה פורקן, בדיוק הפוך. אתה תקבל חבטות קשות מאוד מהסדרה אחרא. כך אומר הזוהר. הדרך של הסדרה אחרא, להכות את עובדיה. כמו שכתוב, לא תעבוד את אלוהיהם כי מוקש הוא לך, אומר הזוהר. הוא המוקש, הוא ירביץ לך, הוא יקה אותך. למה אדם חושב, הנה, מורם, שעושה לך אשתו, אני אלך לאיזו אישה, אני אלך לגרושה, אני אלך לזאתי. אתה חושב שתמצא שם פורקן, תמצא שם הנאה? שם תקבל מלכות יותר חזקות. שם העץ יבצע שחלק ונדב יותר. שם תסבול את זה. הוא שאומר הרב הקדוש ברוך הוא, כל העצבות שבעולם באה מתאוות ניאוף. עצבות, מרמור, חוסר רצון לחיות בך. מאיפה זה מגיע? תאוות ניאוף. האדם חושב נמצא פורקן בתאוות ניאוף. בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. שם תמצא את הקושי הכי גדול שלך. כמו שכותב הרב, קרא לכם את לשונו, אומר הרב, שעיקר הניאוף פגם העיניים. שעיקר הניאוף תלוי בעיניים, מסתכל כל מיני מקומות לא טובים, מסתכל על אנשים, מסתכל בסרטים, מסתכל כל מיני. הוא חושב, הסרט ייתן לי איזה פורקן, שטויות. אתה תהיה עצוב יותר, אתה תהיה מריר יותר, אתה תהיה מדוכדך, תעוץ יותר. הוא אומר הרב, כי העיניים נמשכים מהשגחתו יתברך. ועל כן הזהיר שלמה המלך, עיניך לנוכח יביטו, ועפעפיך ישירו נגדך. כי עיקר החיבור בינינו לבין אחדותו יתברך הוא על ידי הראייה. כמו שכתוב בינינו אדוני אלוהינו, בעיני השם ידע. איך החיבור בינינו לבין השם? הראייה. אדם מסתכל רק על השם. כל מה שהוא רואה את השם. לכן אומר הרב, ושם העיקר הבחירה, כמו שכתיב בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, מתגברים. כתוב המשנה בראש השנה, שישראל מסתכלים כלפי מעלה, מתגברים. הם מתגברים, זה נהיה חזק. כל בעיה אתה יכול להתמודד איתה. שום דבר לא שובר את הרוח שלך. אתה מחייך לכל צרה. כל מעגולת אתה שוחה אותה. אבל אומר הרב, אבל אם נושא העיני תאוות ניאוף, אז נחלשים. ואני מסיר את העיניים ולא מהשם. מסתכל על כל דברים שהשם לא רוצה שיסתכלו עליהם. זה נחלש, אני אדם חלש. הערה קטנה שאמרה לו אשתו, נשבע, נמאס לי עם האישה הזאת, נמאס לי, אני מתגרש, די, לא רוצה, מה לך בסדר, לא לך בלעד. המנהל בעבודה נתן לו איזשהו הערה, שמע, אתה לא עובד במסור, אתה לא... אני לא רוצה לעבוד פה, אני עושה, ואני מחפש להיות מנהג מוני, די, נמאס לי, לא רוצה בוסים, לא רוצה מנהלים. מה קרה לך? מה נשבע? המשגיח בישיבה אמר לו איזה הערה, שמע, אתה לא מתפעל טוב. ככה, אני לא רוצה, אז אני הולך, זהו, זה ככה, אתם מערכים אותי פה, אז מה שובר אותך? העיניים שלו שובר אותך. חדש. חדש. כמו שכתוב, העיניים תמיד אל השד, כי הוא יוציא מרשת. עם העיניים של האדם הם מוכרעים לקדוש ברוך הוא. שהשם מוציא אותו מכל רשת שהוא נופל שם. כל רשת השם מוציא אותו.
כמו שאמר אליך נשאתי את עיניי ויושבי בשמיים. והנה כעיני עבדים כעינינו אדוני אלוהים. ואומר הרב ובקעותא דלתתא יתער לעילם. אתה מתעורר למטה להסתכל על השם, השם מסתכל עליך בחזרה. כמו שאדם מסתכל בעיניו תמיד השם, ככה השם יתברך משגיח בעיני השגחתו יתברך עליו תמיד. עיני השם ולרעיו למייחלים לחזור. לא מסיר ממנו את העיני השם. איפה שהולך מסתכל עליו. סדר לו את כל העניינים, מאשר לו את כל העניינים. וכן להפך על השם, כשהוא מסתכל בעיניו למטה בניאוף, מסיר השם השגחתו. השם שמו. מסתכל על הדברים של השם רוצה. אז הסתרה אחרם פתת האדם, בוא תראה, תראה, הסתכל. איזה יופי, מה יש לך, מה אתה כזה קיצוני, תראה. הוא חושב לקבל איזה הנאה, הוא יקבל הנאה. קבל עצמאות, דכדוך, בנבור. אומר הרב, כמו שמצאו אצל הרופאים שרוצים לרפא אדם חולה נפש וסרסים אותו. זה לא. הרפאים הכי גדול של חולה נפש וסרסים אותו. וזה מאזנים את הנפש שלהם. לכן, אם אדם לא שומע לסתרה חרמונה, אני לך אחרי השם, נמצא שמחה, נמצא נחת, נמצא רוגע בחיים, הנפש שלו תהיה מבוהלת. ואם אדם אומר לו, אני אתפתה לסתרה אחרה, כי אם מוקש שלך, הוא ירביץ לך, הסתרה אחרה ירביץ לך. אתה לא תמצא שם טענו. מכיוון שמשל למה אדם אומר, ואיזה אחד שיש לו שכין, אומר הרמח"ל לוקח חרס להתגרד בו. אז עכשיו יש לו איזה רגעה כאלה מהגירות, אבל לא תותו לך פה זיהום. לך פה זיהום. עכשיו יש לך רגיעה כאלה. אבל אחרי שניים שלוש דקות אתה תראה פה כבר הדרום. תראה פה מוגלה, חרס. אומר הרמח"ל ככה האדם שחושב שהסתרה אחת נמצא לו איזה מנוחה. אדם הולך לאיזה טיול, הולך לאיזשהו מנעה. בסדר, נגיע לך, תלך, תנוע. אבל קח את השם יברך איתך. לך למקום שהקדוש ברוך הוא ישמח שם. שם הכשרות כמו צריך, שם בית כנסת, שם אנשים צנועים. צריך מקומות של חסד. אתה לא תיקח את השם איתך, אתה לא תהנה. הזוהר הקדוש אומר, כל חדוותה, כל שמחה שאדם רוצה לשים לעצמו. הוא אומר לזוהר הקדוש. תנינן, כל חדוות ישראל דלא משתתפה בלקודשה ברכו, לאו יהיו חדווה, וזמי יהיו סמכנה וכל סעתה דיללק תירגע להוא לחדווה. וכל דבר אתה רוצה לשמח את עצמך. אם אתה לא לוקח את השם יתברך איתך, אתה לא תשמח. סעתו לחוץ לה, סעתה יחד. הקעת הקדוש ברוך הוא איתך, איך מקום יהודי, איך מקום של אוכל קשה, איך ליד כנסת, איך ליד מקום שלא חי פעלה שלנו תפילות. אתה תלך למקום שלא תיקח את השם איתך, אתה לא תהנה בטיול הזה. אומר הזוהר הקדוש, וישתער בצערה ובכייה וקודשה ברכו, לא ישתתף עמו בהוצאה. הטיול הזה הוא רק צער. אשתך תריב איתך, טוב בבית בנות עם צדוקים, חרקים, ביטושים יחצו אותך, האוטו יתקלקל. למה? לא לקחת את הקדוש ברוך הוא. לא להתפתות לסתרה אחריו. היא מציעה לאדם הנאות, אבל היא לא תהיה הנאות, היא נותנת מכות להם. נותנת מכות. אדם שאומר, אני אלך עם הקדוש ברוך הוא, השם יתברך ניתן לך עליו. השם חפץ בטובתו שלה. הסתרה אחריו המהות שלה זה רע. יש לך חולצה לבנה, הוא רוצה להחלק לך אותה. הוא רוצה לשפוך לך עליה קולה. כי כל המהות שלו זה רק רע כל היום. עשו לך רע, חפש את הרע שלך. זה הסתרה אחריו. כל מה שמתנגד לקדוש ברוך הוא, זה הצד האחר זה נקרא. כל מה שמתנגד למצוות השם. כשאדם מסתכל על עבודת השם, באור הזה, במשקפיים האלה, קל לו לקום בבוקר לתפילה, מה זה, הוא קופץ במיטה. אדם מאמין לסתרה אחרת צ'אד, ילכתו, צ'אד, אבל ככה יחליט בבית, השאלה הזאת מביאה מעצמות. מראה אומרת, שאלה של שחרית מוציאה את האדם מן העולם. מה זה מוציאה את האדם מן העולם? משהו ימות. הוא לא יהיה מן העולם.
הפוך אומרת הגמרא, האדם שקם בשחר, מעיר את השחר, כמו שכתוב בשולחן ערוך, הוא קם מוקדם, יש חושך בחוץ. אומרת הגמרא, לא פסק חוכם מפומי כל יום, החיוך שחייה מאוזן לאוזן כל היום. אפילו אישה שתנסה, זה החיוך שלו לא יפסיק אותו יום. כל אדם מרגיש את זה. קם מוקדם, איזה בחור מושב אותו, איזה ערני, איזה ברץ יש לו, איזה חיות, חוץ מהזמן שיש לו, יש לו חיות. הוא אומר, לא פסק חוכם מפומה. ואז תתרחו לו שעה, אתה חייב, אתה אדם חלש, החזר בראש, עטף אותו, מחסה אותו. הוא יושב, אחר כך הוא קם, ואני כבר איך אומרים, החוכמלים עצמם צריכים לבית ספר, ואתה לא קם לעזור לי, ושתורה ואיתו, ואתה אני פה לבד בבית, ואני השפחה, ואתה זה. עניין אומר לי בו. וכבר היום התחיל לו ברגל שמאל בושו. אני שומע לקדוש ברוך הוא. קבל את הענה באמת. לכן רבותיי חבריי, אנחנו נמצאים בימים שקדוש ברוך הוא מאוד בודק אותנו על בן אדם לחברו. כמו שמתו תלמידי רבי עקיבא נגד. הם אלה שנסתכלנו בזכוכית מגדלת. ולמדנו לקח. הבחינה תהיה לא עם החברים, לא עם הקרובים והאוהבים. הבחינה תהיה עם האנשים שהם לא נחמדים אליהם. לא נחמדים. נהגים לא בדרך אליהם, נהגים לא... מה אתה עושה? סוחב עליהם בלב. או שמזכה את חברו, גם אם כעבותו העגלה חטאת. מסכן, הוא לא למד, הוא לא חונך, איפה הוא גדל. מה הוא מבין בדברים האלה? זה הבחינה שלנו. אנחנו נהיה אנשים שנשאף לזה, אפילו לא נגיע על קצת מזה. כל תפילה שלנו איזה נחת רוח לשם. כל צדקה שלנו איזה נחת רוח לשם. כל שבס שלנו, כל שבת, איזה שבת יהיה לקדוש ברוך הוא. שבת החיים לגמרי. השם יתברך יעזור, שבעזרת השם יזכה לעבוד את השם כמו שהשם יתברך רוצה. נאהב אותו אהבה אמיתית, השם יתברך יחזיר לנו אהבה. לכן ירצון אהבה